בלילות קרים אוי כמה שבנו, למה זה קשה איתך כל פעם מחדש? תגידי, רק תגידי מה עשיתי לא בסדר, איפה טעיתי ולא יצאתי גבר, איך בסוף תמיד את הולכת, אוכל עלייך סרט. התחלנו שוב מאיפה שהפסקנו, כי מאוד תגנו את כל מה שעברנו, אך יקר תראה אותנו, מה קורה לאן הגענו, ועשיתי את הכל נכון, ולמצב בינינו אין כבר פתרון.